נון, תקרא לזה ישות. ישות, ישות, ישות זה אוניברסלי. לקחתי ישות. ישות. שהיא רק... שאלת אותה אם אתה יכול לקחת אותה? לא, היא משהו מרסית הזה. אוקיי. אני שואל על כל הסדר. אני לא מתלוננת, אתה לא עוזר. כן, עכשיו היא באה בלי תוספות, היא ישות בפני עצמה, כאילו אין שום דבר. נקייה לגמרי. ספציפית לגמרי, בנקודת זמן אחת, היא אחת, כאילו. אין... ושמתי לה את ההיפוך שלה בצד שני. לקחתי היפוך שלה. אז יש לי פה רק את ההיפוך, ופה יש לי רק את הדבר עצמו. את ההיפוך המוחלט כמו פוזיטיב ונגטיב? בדיוק, שווה במוחלט. אוקיי. פלוס מינוס, אוקיי. פלוס מינוס. עכשיו, בגלל שאני כביכול רציתי לחוות את זה כאחד, אז הייתי צריך להגיע למצב שאני לא מבדיל ביניהם. אוקיי. אז בקיצור, זה... אני קצת קשה לי להרגיש את הדברים שלך על זה, לספר את זה איך אני עשיתי את זה, ואז אם אתה רואה את השילוב... מה אתה רוצה בסוף? מה בסוף? אני רוצה לעשות את ההיפוך של מה שאני הולך להגיד לך. שאני לא מצליח לעשות את ההיפוך שלך. עכשיו, שאתה אומר, אתה לא מצליח לעשות את ההיפוך. למה? כי אתה לא יודע מה ההיפוך? אתה רוצה שאני אעזור לך לדעת איך יודעים מה ההיפוך של משהו? של משהו ספציפי הזה. של כל משהו. אז זהו, בליבוש הזה יותר קל לי להבין. אני אסביר לך איך מוצאים היפוך. ואז אתה תדע. עכשיו תסתכל. בעיקרון, קודם כל ככה, כל דבר הוא בפני עצמו. יש שולחן, זה ישות שולחן, ישות כיסא, ישות זה. עכשיו, כל דבר, ההיפוך שלו, זה סך כל הדברים שהם לא הוא. זאת אומרת, שכשאתה לוקח צבע, נגיד, מה הצבע? נגיד צבע ירוק, מה ההיפוך של צבע ירוק? למשל. בדיוק. זה ההיפוך המלא. עכשיו, אתה יכול להגיד שלא. אתה יכול להגיד, נגיד, מה ההיפוך של לבן? שחור, אבל זה לא נכון. זה היפוך מסוים. ההיפוך המוחלט של הלבן זה סך כל הצבעים שהם לא. כל מה שתוחם אותו בהגדרה, זאת אומרת, אם ההגדרה שלו היא לבן, אז כל דבר שלא נכנס להגדרה הוא ההיפוך. נכון. אוקיי, קודם כל שתבין. עכשיו, אם אתה לוקח דבר ואת ההיפוך שלו... אבל זה לא מסכים איתך, דבר כזה. מה אתה לא מסכים? אוקיי. כי כשאתה מדבר על... זה ההיפוך המוחלט. אבל זה לא רק היפוך מוחלט. לא היפוך יחסי, מה? אתה מדבר על המקיף של כולם כאילו? לא, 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 לא. אתה אומר לי על ההפך של... לא, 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 לא. כל מה שלא הוא בתוך המקיף, בתוך הקבוצה עצמה. נגיד, ההיפוך... כיחיד? אבל למה אני קורא לו היפוך? אם זה ככה. היפוך, מה המשמעות של היפוך זה ההפך. נכון, ההפך. אז זה לא ההפך, זה כל מה שהוא לא. נכון, כל מה שהוא לא. כל מה שהוא לא כמקיף. זה ההפך שלו. כל מה שהוא לא זה ההפך שלו? כן. מה המשמעות של ההפך? שזה לא הוא? לא. מה זה ההפך? ניגוד. ניגוד. כל דבר שלו הוא זה ניגוד. לא. אם זה לא הניגוד זה לא הוא. לא, זה לא משמעות של ההפך. כי זה המשמעות של כל מה שלא הוא. אני אסביר עוד פעם. ההפך של לבן זה שחור. נכון. זה ההפך. יפה. פה יש ההפך. זה ההפך. זה הקיצון של ההפך. היחסים. לא, ההפך זה קיצון. כי כשאתה אומר ההפך, אתה חייב להתכוון לקיצון. תקשיב, גם בהפך יש דרגות. גם בהפך יש דרגות. יש ההפך המוחלט ויש ההפך היחסי. עכשיו, אתה יכול להגיד דוגמה, צהוב זה לא ההפך של לבן, שחור זה ההפך של לבן. אבל אם אתה מסתכל, אבל אם אתה רוצה לקחת באופן טוטלי, כל דבר שהוא לא לבן, הוא ההפך של לבן. זאת אומרת, אם לדוגמה נגיד אתה אומר, אני רוצה לקנות שולחן בצבע לבן, ומביאים לך צהוב, אז אתה יכול להגיד, אז זה גם פסל, אתה יכול להגיד, לא, לפחות זה לא ההפך, לפחות זה לא שחור. אתה אומר, לא, אבל זה לא לבן, זה ההפך מה שאמרת, אני אמרתי לבן, ואתה ראית משהו אחר. התכלית לא הושגה, אני רציתי לבן, כל דבר שהוא לא בדיוק מה שאמרתי. מה זה ההדר שלו, לפחות ההפך שלו, אני לא מאוד מסכים. אותו דבר. אתה יכול לסגור שם על הדלת? ירדה. כן. אני יודע למה אני אומר לו את זה, מסיבה מאוד ספציפית. אני כבר יודע, אני הוא חותר למשהו ספציפי, אני עונה לו בהקשר למשהו שאלה. הוא לקח כוח נגדי, והוא רוצה שאחד ינטרל את השני. עכשיו בואו תבינו איך זה עובד ואחר נחזור לזה עוד פעם. עכשיו ככה, בעיקרון כל דבר יכול להתקיים לצד שאר הדברים שהם לא הוא. הוכחה, הנה יש שולחן ויש כיסא, ראית שניהם נמצאים? יפה, אבל תסתכל אותו. השולחן והכיסא לא יכולים להיות באותו מקום באותו זמן. אם הם באותו מקום באותו זמן, זה כבר ישות שלישית. עכשיו תתרכז יותר טוב. אם אני אקח את השולחן ואת הכיסא,
לשים אדם באותו מקום, באותו זמן, אז זה לא מבטל את הישות של השולחן, וזה לא מבטל את הישות של הכיסא, זה יוצר ישות אחרת שהיא כיסא שולחן, כמו תפוז קלמנטינה, אתה מבין? משהו כזה יפה. אבל אם אני רוצה לבטל את השולחן, אני צריך, לא רק זה, אני צריך להביא את סך כל הדברים שהם לא הוא, יחד איתו באותו מקום, באותו זמן. אז זה נקרא היפוך מוחלט. אז היפוך מוחלט. אז היפוך לא מוגדר, כי אם אני לוקח את השולחן, ואת כל הדברים שהם לא הוא, ומכניס אותם באותו מקום, באותו זמן, מה קיבלתי? כלום. כי אתה לא יכול לקבל משהו, כי זה גם הדבר וגם ההפך שלו, באותו מקום, באותו, ההפך המוחלט. אם אני נגיד לדוגמה אקח לבן ושחור, אני אקבל אפור. אבל אם אני אקח לבן, שחור, צהוב, את כל הצבעים, בכמות שווה, מה אני אקבל? בכמות שווה, כל הצבעים ביחד, בלי הלבן, ולעשות לו את היפור ואז להרגיש אותו? לא, כל הצבעים אפשריים בכמות שווה. מה תקבל? לא יודע מה תקבל. שחור? לא, עכשיו למה אי אפשר לעשות את מה שאמרתי? כלום. לא. מה שאמרתי עכשיו אי אפשר לעשות אותו. למה? בוא נעשה ניסוי, ניקח את דלי צהוב, ניקח את כל הדליים, נשפוך, נראה מה נקבל. אפשר לעשות את זה. אבל למה זה לא יעבוד? אני אסביר לך למה. כי החלקיקי צבע לא מתרבבים אחד בשני, אחד ליד השני. נכון. אתה תראה, אז יהיה לנו, נגיד, דלי גדול, שיש בתוכו 1,000 צבעים שונים, את כל הסקאלה, אבל הם לא אחד בתוך השני. כן. הם לא אחד בתוך השני, הם אחד לצד השני. תבין את הנקודה? ולכן הניסוי הזה לא יעבוד, אבל אם אתה תיקח את כל הצבעים, ותכניס אותם אחד בתוך השני, כאילו את המולקולות של הצהוב, אם את שווה את הרבה, מה תקבל? תקבל את מה שהיה לפני המפץ הגדול. תקבל את הכלום שממנו עשוי הכל. תקבל דבר שהוא חסר צבע. אז כל מה שאני צריך לעשות זה לשנות את המינונים של כל אחד ואחד? לא. לא, רגע, חכה. אני קודם כל אומר לך את החוקים של הנושא. Okay. אחד, כדי לבטל משהו, באופן טוטל, ככה, כדי ליצור דברים, פשוט תערבב אותם בדברים ששונים מהם. סלש היפוכים שלהם. כדי לנטרל משהו באופן מוחלט, אתה צריך לקחת את ההיפוך, את ההיפוך המלא שלו, ולהכניס אותו באותו מקום, באותו זמן. זאת אומרת, מספיק שיש לי דילי של אלפית השנייה בין אחד לשני, זה כבר שניים שונים. זה כבר משהו אחר, בדיוק. עכשיו, כל דבר שנוצר, ההיפוך שלו הוא תמיד כל מה שלא הוא. אוקיי. אבל, כל מה שלא הוא. לא אחד מתוך מה שלא הוא. יש איזה... תקשיב, אתה לוקח אחד פלוס ומינוס, מחבר, יש לך משהו. כלום, נגיד קיבלת כלום, אבל ההיפוך זה לא עוד מה, נגיד לדוגמה, נגיד לבן ושחור, נגיד שזה ההיפוכים, ההיפוך שלהם זה כל מה שהוא לא לבן ושחור ביחד. אבל את כל ההיפוכים אתה צריך לדחוף פנימה. אוקיי. מה שאני בעצם מנסה לומר לך, שאתה במעבדה, שאתה עושה את הניסויים, אתה לא יכול להגיע לקיצון של הדבר והיפוכו. כי אתה צריך לקחת, במקרה שלך נגיד, אתה צריך לקחת את סך כל הצבעים האפשריים, ולדחוף אותם לתוך אותו מקום לאותו זמן. אז בוא נציג לך את זה בזווית אחרת. אם אני לוקח בוא נגיד את הישות הזאת, ומבודד אותה, והיא רק הישות הזאת, ומוצר את ההיפוך המוחלט שלה, נגיד, בוא נגיד נדבר על לבן ושחור. אוקיי, אז בוא נגיד שאני שם את הלבן ואת השחור ביחד באותו נקודת זמן ובאותו מקום, אז הוא נעלם לי. הוא לא נעלם, יוצא משהו אחר. אוקיי, אז יוצא משהו אחר שאני לא מסוגל לקלוט אותו. מה שאני מנסה לטעון, שאם יוצא משהו אחר, מוגדר, זה אומר שלא הרבבת את כל ההיפוכים קודם. נכון. זה אומר שלא שמתי את זה באותו. כי אם אתה תיקח את כל ההיפוכים, אז לא יכול לצאת משהו מוגדר. אם אתה לוקח את סך כל הדברים, לא יכול לצאת מוגדר. זה מספיק שזה 99% כבר יוצא משהו אחר. בוא נגיד, אני עושה לו את ההיפוך, וזה לא 100%, זה 99% ההיפוך, יוצא משהו אחר. עכשיו בוא נגדיר את זה סתם משהו שיהיה לי יותר קל. בוא נגיד, לדוגמה, נגיד, ניקח צלילים. תכף דוגמה, נגיד. לדוגמה, נגיד. מה ההיפוך של צליל, נגיד, תן דוגמה, נגיד, דורם מפסון, נגיד, דוגמה, נגיד צליל. עושה לו את ההיפוך, עושה לו פרופזה. יפה, אבל מה זה פספס בסיפור? בוא תן דוגמה, נגיד, תן דוגמה לשם של צליל. בוא ניקח את דור. יפה, מה ההיפוך שלו? ההיפוך של דור, הפאזה הפוכה. מה ההיפוך? אני מתחיל, אני מלביש עליו את ההתחלה של האמצע שלו. איך קוראים להיפוך? שם? יש לו שם בישראל? לא. אין לו שם? אוקיי. הוא מבחין עצמו, זאת אומרת, אין היפוך שלו.
אוקיי, אז מה ההיפוך שלו בכל זאת? כלום. ההיפוך שלו? כן. אוקיי, יש, כן, ברור. זה ההיפוך שלו? זה מינוס. אה? זה... יש לו שם להיפוך שלו? לא, לא מכיר שם כזה. התדר המסוים הזה... מה ההיפוך של שולחן? כיסא, נגיד. נגיד. אבל תקשיב טוב, ההיפוך של שולחן זה לא רק כיסא, ההיפוך של שולחן זה גם כיסא וגם אין שולחן. נכון. זאת אומרת, זאת אומרת שגם שקט זה צליל. נכון. אז אתה צריך לקחת את הצליל, לקחת את השקט שלו, ולקחת את סך כל הרעשים האפשריים, ולקחת את סך כל השקט האפשרי, ואת הכל להכניס ביחד. אז אתה, אז, אז אתה באמת הגעת לאחדות מוחלטת של, של הדבר. אבל אני לא כל כך, לא מעוניין באחדות מוחלטת היום. אני סבבה, אז שתבין שאתה לא הולך למוחלט. אוקיי, למרות שאני שם את ההיפוך שלו עליו, אני מביא שאתה באותו נקודת זמן מתחיל אותו באותו שנייה, אז יש לנו את אותו אורך, יש לנו את אותו אורך, אני מביא שבדיוק את ההפך, אז מבחינתי אני מקבל אפס. אפילו מבחינת אנלייז של מחשב או אני בשנייה, אין את זה. לא שומעים. אוקיי. זה לא קיים. אוקיי, ואז? אז מה אתה רואה איפה אתה רוצה להתקדם? לא, אז העניין הוא, מרגע שהוא אפס, ומרגע שהוא דבר והיפוכו בהתחלה, רגע שלה, אם אין כלום, בוא נגיד שאני לוקח תוכנת מחשב. אין כלום, יש הכל. לא, בוא נגיד ניקח תוכנת מחשב. נגיד תוכנה, נגיד שאני מכניס לו ערוץ סאונד מסוים נניח, ואני עכשיו, נגיד שהוא ריק, נגיד יש לי במחשב, נגיד ריק לגמרי. עכשיו, אם זה ריק לגמרי, האם זה שווה ערך להכנסתי את הדבר מהיפוכו או לא? שווה ערך, כן. אוקיי, זה כאילו התחלת מחדש, כאילו עוד לא עשית כלום. כן. אוקיי, זו השאלה. לא, אז השאלה היא כזאת, אני רוצה כבר, אני לוקח משהו שהוא כן קיים, לא אפס מוחלט. בוא נגיד, אני לוקח תדר מסוים. כן. ואני שם את ההיפוך שלו במקום וזמן אחר. אוקיי. ועכשיו את המקום, להיפוך יש מקום וזמן אחר, ולדבר עצמו יש מקום וזמן אחר. נכון. ואז אני מתחיל לעלות את התדירות ביניהם, הרסת לי הכל עכשיו. ואז אני מעלה את התדירות ביניהם. אני לא מבין אותך, אל תדע. כולם יבינו אותי עכשיו. לא משנה, ברגע ש... אני לוקח שני כוחות. שני כוחות משני... תקשיב, אתה בסוף צריך שגם אני אדע לענות לך, נכון? אין לי בעיה, אתה רוצה עכשיו אותי בצד בשוצ'ו. סבבה, יאללה, בוא נלך על זה, בין כמה שלא... אוקיי. נו. אז לוקח את הדבר. תקשיב, אל תדאג, אנשים התייאשו בחלק הראשון, כבר יראו, לא, החלק הזה. זה פשוט מאוד, מאוד מאוד. נו. לוקח את הדבר, לוקח את ההיפוך שלו, לכל אחד נותן לו זמן במקום אחר. עד כאן הבנו. זה קיים וזה קיים. עכשיו, בגלל ש... אני רוצה שזה יהיה ברציאות אחת, או שאני אומר לא נכון. כן, אני רוצה לאחר ביניהם. אוקיי. אז אני מעלה את התדירות. מה זה מעלה את התדירות? מה זה תדירות? שפעם אני פה, פעם אני פה. אתה כאילו עושה את הזיגזג יותר מהיר. כן. עכשיו הזיגזג, איפה היה הטעות שלי? שאני לקחתי שני מקומות, כאילו מקום וזמן, מקום וזמן. הטעות הייתה שאני צריך לקחת מקום וזמן אחד, שזה אומר רמקול אחד. אוקיי. ובהם לשים את הדבר והיפוכו בתדרים שונים. נכון. ואז שאת זה עשיתי, אז המיקום של תחילת התדר היא שונה. כשהעליתי את התדר, היחס שווה כל הזמן פיסנתי לו מסוים מדויק, והיחס הוא תמיד שווה. כשהעליתי את התדר, אז תחילת התדר עצמו השתנה, המיקום שלו השתנה. למה? אם אתה לוקח שניים, ואתה שם אותם על אותו ערוץ, מה הבעיה? לא על אותו ערוץ, על אותו מקור שמה. אוקיי. אותו מקור שמה. נגיד אני אחבר לדוגמה שני דברים לרמקול אחד. זה כמו שאתה שומע משני אוזניים. אוקיי. אתה שומע שני צלילים, אבל אתה שומע אותו אחד. אוקיי. אז את התהליך הזה רציתי לעשות אותו בחוץ. אתה שומע בדיוק את ההפך מפה לפה. זאת האמת? זה מה שאני מכיר בינתיים. אוקיי. יכול להיות שיש עוד אוזן, לא יודע. אבל האוזן הזאת, בדיוק הפוך מהאוזן הזאת, זה מצורה. בוא תלך פשוט, לקחת צליל, תלך בלי לבושים, תגיד מה אתה רוצה. עשר לבושים, אני רוצה להיות כמה שיותר ברור. לקחתי תדר מסוים, מאוד מסוים. כן. במקום וזמן אחד, שזה רמקול. זה העולם שלו, רמקול אחד. אוקיי. זה מקום וזמן, לקחתי עוד אחד, ויש לו מקום אחר, את ההיפוך שלו, ושמתי אותו ברמקול אחר. אוקיי. כמו לקחנו ערוץ 1, ערוץ 2, ושמנו אותם אחד עד השני. אוקיי. אפשר להגיד משהו לגבי זה? כן. אני קצת מכיר, נראה לי גם תחום, נראה לי. לפי מה שאני מבין אותך, אתה מדבר על בעצם, אם אתה רוצה לדבר על נניח חיבור אופטימלי, כאילו שהם יהיו באותו זמן, בסופו של דבר, הדבר, אם יש נניח סינוס,
אתה נותן את ההיפור שלהם באותו זמן, אז אחד מבטל את השני, אתה בעצם שום דבר, נכון. מגיע לאפס, במקרה הספציפי, כי זה עדיין בתוך הנפרדות. כן. זה לא כלום, אבל זה אפס. בעצם כשאתה עושה את זה בדיוק על אותו זמן, אז זה מבטל את זה, זה מבטל את זה, לא יש לך שום דבר שם. ברור. מה תחליט אבל הבנתי? אז מה השאלה? העניין עצמו, העניין הוא שמאיפה המקור יוצא. ברגע שאתה שם לשניהם את אותו מקור, שהוא אחד, ועושה את השני... מה זאת אומרת אתה שם לשניהם את אותו מקור? לא מבין את השני. אוקיי, בואו נעשה את זה, אני אעשה את זה הכי פשוט, ונראה קצת את זה, זה די קצר גם. לקחתי תדר מסוים, ברמקול מסוים שזה המקום שלו, או נקודת זמן, נקודת זמן אני שיחקתי אחר כך, בואו נגיד שזה המקום שלו. את ההיפוך שלו שמתי ברמקול אחר. עד כאן הבנו. אוקיי. עכשיו, בגלל שאני בן אדם אחד, ואני רוצה לשמוע צליל אחד, אז שמתי את הדבר והיפוכו בכל אחד בתזמון שווה. פעם את זה, פעם את זה, קפצתי מפה לפה. אוקיי. פעם אני שומע את זה, פעם אני שומע את זה. עכשיו כי... אבל זה אף פעם לא בו זמנית. לא בו זמנית אף פעם. עכשיו, בו זמנית הוא ביטול. עכשיו, מה קורה בין זה לבין הביטול, שם מתרחשים כל הדברים היפים. אוקיי. אז כשהתחלתי להעלות את התדר ביניהם, להעלות את ה... שפעם זה, פעם זה, להעלות אותו קצת יותר מהר, זאת אומרת, פעם זה נגיד היה דקה, דקה, חצי דקה, חצי דקה, שנייה, שנייה, אלפית השנייה, אלפית השנייה. בדיוק. אוקיי, אוקיי. אז כל פעם ששיניתי את ה... כי אם זה בדיוק באותו, לא היה כאילו שקל. בדיוק, כן. אוקיי. אז כל פעם ששיניתי את התדר הזה, את המשחק ביניהם, אז המיקום של הסאונד משתנה. אתה מתכוון לומר ששינית את התדירות שבה מתחלף ההיפוכים. כן, נכון. אוקיי, פעם נגיד ההיפוך היה כל חצי דקה, אחרי ההיפוך כל שנייה. כל חצי שנים. אוקיי. עכשיו, כשעשיתי את זה משני מקומות ושני מקומות שונים, זאת אומרת, רמקול, ואיתו שהוא ברמקול, כשעשיתי את הדבר הזה... תראה, הם חייבים להיות בנקודת מוצא שונה, לא? לא, ההפך. רגע, זה תמיד שני רמקולים, אתה שומע, בכל מקרה? תמיד שומעים בשניים? אז זהו, שפה... בוא נשאל שאלה. אם אתה שומע אותם בשניים, אז אתה יכול להתחיל, תקשיב, בוא ננתח את זה. אם אתה שומע אותם בשניים, אז אתה תמיד יכול להתחיל באותו נקודה, ואז הם רק מתחלפים ככה. אבל אם אתה באחד, אתה לא יכול להתחיל את שניהם באותו זמן. אתה צריך להתחיל אחד אחרי השני. נכון. נכון? כן. כי אם זה באחד, ואתה לא יכול להתחיל, אתה חייב לעשות דילי של על פית השנייה בין אחד לשני. לא חייב. חייב. כן, תמיד יהיה איזה, ברגע שזה יהיה... אם אתה שומע בשני רמקולים, 0-0 אתה מתחיל את שניהם, ואז כל שניה הם מתחלפים. פה יוצא זה, פה יוצא היפוך. אבל אם אתה על אותו רמקול רוצה להוציא שניים, אתה צריך לעשות דילי בין אחד לשני. לגבי הדברים האלה, גם קצת בהיבט הטכני, גם כשאתה עושה את החילוקים האלה, כמו שאתה עושה את זה יותר מהר, הציוד שלך הוא לא תמיד יכול להגיד למהירות האלה, כאילו, ויש לזה גם... כן, יש את הדיליי שהמחשוב עצמו, עד שהוא עצמו מתאפס עליו. לא, זה חשוב, גם הסניקרים עצמם, אבל יש שם הרבה איזה חילוקים. מספיק שיש לי עציץ לידי. כן, נכון, לכן אני אומר, זה לא... לא משנה, בוא נניח שזה, בוא נניח שזאת לא בעיה. הדיוק לא משנה. אבל בסדר, זה לא נותן עדיין מה... רגע, אוקיי, רגע, הבנו שאם זה שתיים יוצאים באותו נקודה, בסוף אני אעשה במה התחיל, עכשיו אנחנו מסיעים למה הוא אומר קודם כל. למה שאני אעשה להבין את התחליט כתחילה? כי אנחנו לא מבינים מה הוא אומר, איך להבין את התחליט, התחליט של מה, אני עוד לבנתי מה הוא אומר בכלל. רגע. אז אם זה שניים שונים ומחליפים, הם יכולים לצאת באותו שעה. אבל אם הם על אותו אחד מחליפים, אז אחד חייב לצאת אחרי השני. נכון. אוקיי, אוקיי. כשעושים, תמיד כשאני צריך להוציא תוצאות משני מקומות שונים, של פעם יש, פעם אין, כביכול, אז לא קיבלתי כלום. קיבלתי סתם משחק שלה. קיבלתי כביכול את אותו סאונד פה ופה. אוקיי. כשהוצאתי את זה ממקור אחד, הבנתי. פה קרה התרחשות. הבנתי, אוקיי. אבל אז החיסרון הוא שהם יוצאים אחד אחרי השני. אוקיי. היתרון הענק, שזה מאותו אחד. כן, אבל אתה מסתכל על מקור... ומאותו מקור אתה כאילו רואה את שניהם בו זמנית. כן, אבל מה שזה יצר, ככל פעם ששיניתי את התדר, אז המיקום של התדר עצמו השתנה. המיקום השתנה. מה אתה בא לומר בזה? אני כבר רוצה, זו התוצאה של מה שקרה לי. אני רוצה לזה לעשות היפוך, לראות מה יהיה. להכניס את זה לאותו מנגנון. הבנתי. אתה לוקח את אותו... רגע, לא, עכשיו יש לך כמה היפוכים אפשריים. יש פה כמה היפוכים אפשריים. לא, אין, תקשיב, לא תמיד יש תקשיב. אני מסביר לך מה שאני אומר לך. יש היפוך אחד להכל, שזה סך כל הדברים שהם לא הוא, זה ההיפוך. ויש עכשיו היפוכים שונים לדוגמה. אתה יכול לעשות את אותו דבר בדיוק, רק להתחיל בהיפוך השני. אתה מבין? כן.
נגיד התחלת A-B, תתחיל B-A. אוקיי, אני אגבר, אוקיי. או פשוט לקחת עוד, תדר, עוד, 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 עוד תדרים שונים ואותם לחבר כהיפוך של... תראי, בעיקרון כל דבר שהוא לא הדבר הוא סוג של היפוך. אתה חייב להבין את זה, כל דבר שהוא לא הדבר הוא היפוך. כאילו, אתה לא יכול, לדוגמה נגיד, שחור ולבן, ההיפוך שלהם זה לא בהכרח רק לבן ושחור, זה יכול להיות צהוב. אז כל שאר הדברים חוץ משחור ולבן, זה נכון. נכון, נכון. אוקיי, אז אני לא, אני כבר, כשדיברתי איתך אני כבר הבנתי איך, לא חשבתי את זה, כאילו לא חשבתי את זה לפני זה. מה הבנת? את התוצאה. שם את זה על מהירות מסוים, תלם מסוים, בוחר אקראי, לוקח את התוצאה, ולסוף הוא עושה את אותו תהליך. אותו תהליך, אבל... אותו תהליך בדיוק. אבל התוצאה הזאת היא תוצאה מודעת ששמתי. טוב, אני שמח שהוא לפחות הבין את עצמו. כן, עניתי לעצמי כבר, בסדר. כן. באמת, שמעת? אוקיי, אני אמד על עצמך, די יש מספיק. מה זה, סוג של ניסוי? מה שהוא עושה ניסוי, יש לו מעבדה, הוא נסיען, הוא מרכיב פצצות אטום, הוא רוצה לדעת איך להרכיב בלי שיפוצץ. הוא מנסה לפוצץ בלי לעשות פיצוץ. בוא ננסה להבין מה השכל שבדבר. מה אנחנו למדים מכך? למדים מכך, מה אני למד מכך? שיש מנגנון שככה או ככה הוא תמיד קיים בכל מקום. יש תבנית מסוימת. ומה שאני יצאתי מזה, שלא משנה מה אני אזרוק, אני אקבל תוצאות על בסיס המנגנון הזה, אני אקבל תוצאות מגניבות. זה סך הכל מה שאני רציתי. אבל זה דברים לא... זה דברים מטורפים. אני שמח שהוא מרוצה. כן, אני מאוד מרוצה, אני יכול ללכת אפילו. מה שייך להם? מוזיקה, אני מאוד... גם. אבל מה שכן, אם עכשיו אתה תישאר עוד, ותכנת גם להישאר עוד, אז אתה תקבל רעיונות, לא מניפולציות. עכשיו, מה נתן בעצם זה שדיברת איתי? כי זה שדיברת איתי עכשיו, זה עזר לך להגדיר את הבעיה. אתה מבין מה אני מנסה לומר עכשיו? כאילו קודם זה היה לך בעיה מופשטת כזאת בראש, עכשיו נשארנו, ניתחנו, בוא נשאל שאלה אחרת, איזה חלק במה שאמרתי, או במה שנאמר פה, הוא זה שעזר לך לראות את ההיפוך, את מה שרצית? מה במה שעשינו פה? איך שהתחלנו את הנושא. אוקיי, מה, איך שהתחלנו כבר הלכת לתשובה? לא, אבל שהגדרת את ההיפוך, שתוריד את הדבר עצמו, שאר הדברים שהוא לא, את זה פתאום חידד לי כאן. כי אני ידעתי שהוא חיפש היפוך של משהו. ואני ידעתי שהוא מפספס משהו בהבנה של היפוך, של מה זה היפוך. כן. טוב, רגע, אני רוצה להגיד משהו. כן. לגבי זה, אפרופו סאונד, יש ספקטרום של סאונד, וזה גם כן צריך לקבל לדעתי, יש ספקטרום של סאונד שאתה בן אדם שומע, תיקח אותו לקיצון ואתה לא תשמע שום דבר, אתה לא תרגיש, כאילו באיזשהו שלב אתה כבר לא תחווה את שינוי, או תיקח אותו לקיצון השני, גם כן לא תרגיש שינוי. זה מזכיר לי כאילו את הקטע הזה של הקיצונים, שזה בעצם, אם אתה מושך את זה לקיצון, זה אותו דבר. אתה מאשר את מה שהוא אומר. כן ולא. נשמח לשמוע על המקום. למה לא? זה נכון, סאונד ברגע שהוא פוגע במשהו, ברגע שהוא זה כבר הולך לאן שאתה יכול לעמוד ליד הדלת ואתה נשמע את התדרים. דבר על תדרים. שבטווח מסוים אתה לא שומע אותם. לא, לא טווח, לא טווח, תדרים. שמה? מקצב. מקצב, כן. מקצב ביט אתה מקצב, לא ביט. מקצב. מקצב, אפשר להגיד את זה בביט, אפשר בארץ, אפשר בכל מיני דברים. אני חושב שאני עושה את זה. תדירות. תדירות, כן. עכשיו, כשתדירות, ככל שהיא גבוהה, אתה יודע שיש לך מגיע איזה מצב שאתה כבר לא שומע. או שזה נמוך מאוד וגם אתה לא שומע. יש בעצם סוג של טווח מסוים, ששם אתה כאילו, מבחינתי זה כמו האש והאין מתאבד. קיצון אתה כבר כאילו לא שומע. דרך אגב. אבל מה שאתה אומר זה לא האש והאין.